אתם יודעים, מי שמכיר את אורי, פרופסור אורי ינאי, הוא מציג את עצמו, שלום, אני אורי ואני עובד סוציאלי. כן, אז פרופסור אורי ינאי הוא, א', הוא היה גם חבר חשוב, נציג האקדמיה בקואליציה, בקואליציית זכויות נפגעי עבירה, ויש לו תפקיד חשוב היסטורי בחקיקת החוק הזה, וחוץ מזה שהוא באמת אחד הקולות המובילים בויקטימולוגיה בארץ ובעולם, אז אורי העובד הסוציאלי הצנוע עוד יזכה היום להצגה יותר מכובדת ממה שאני אומרת עכשיו, ויותר פורמלית, אבל רק רציתי לאזן את השבחים והפרגונים שהוא נותן פה לכולם, וכמה מילים בזמן שאני, אני רק רוצה לחבר את זה, ואז אני אוכל, איפה יש פה, אפשר את זה? אני תורמת קליקר לטובת הדוברים, אני ואחריי. אז זהו מחקר באמת שאני עושה יחד עם חברתי מנוער, רותי, המוכשרת, ואנחנו באמת מבקשות פה לחשוף משהו שעוד לא עשו בעצם בישראל, לחשוף את התכנים של הצהרות נפגע, שזה כמובן קשור ישירות לחוק זכויות נפגעי עבירה. אני עוד אדבר על זה. אוקיי. אורי מודד לי את הזמן, אז כדאי שאני אתחיל לרוץ. בוא נראה. טוב, לא נורא, אז אני אשאר פה, בסדר. טוב. אז מה אלה הצהרות נפגע בעצם? הצהרות נפגע הם מסמך שאני חושבת שכל הנוכחים פה מכירים, שנכתב על ידי נפגעי עבירה בעצמם, כלומר אלה מילים שלהם בניגוד לתזכיר קורבן למשל שנכתב על ידי אנשי מקצוע, והוא מוגש לבית המשפט בשלב של העונש, כלומר לפני שבית המשפט מכריע בדבר גזר הדין, הוא יכול לשקול, הוא בעצם אמור לשקול את הצהרת הנפגע, שהיא בעצם זכות של נפגעי עבירה, כלומר הם אלו שבוחרים האם להציג אותם או לא, ובעצם זה נועד באמת להעריך, לתת לנפגעי עבירה לתאר את הנזקים שנגרמו להם כדי שבית המשפט יוכל להעריך את הנזק, כמו ששיקולי הענישה היום מכניסים כשיקול לגיטימי ורלוונטי, ולקבל החלטה בדבר העונש המתאים. הצהרות נפגע משקפות כמובן את ההכרה בזכותם של נפגעי עבירה, הם לא סתם אנשים מהציבור, יש להם אינטרס ספציפי ומוכר בתוך ההליך הפלילי, למרות שהם לא צד, הם כן בעלי אינטרס מוכר, וכמובן זה ברור אני חושבת לכל מי שעובד עם נפגעי עבירה, והיום כבר יש מחקרים על זה, על העובדה שהגשת הצהרות נפגע מקדמת את הרווחה האישית, מקדמת תחושה של השתתפות בהליך, מקדמת תחושה של הליך הוגן, כלומר היה לי איזשהו יום בבית המשפט גם אם מינימלית, כי בדרך כלל התחושות של נפגעי עבירה הן שלא היה להם הליך הוגן בבית המשפט, וגם בקרב הציבור בכלל, זאת אומרת זה נותן איזושהי תחושה של צדק. בתוך חוק זכויות נפגעי עבירה כבר מתחילתו הוגנה הזכות הזו להצהרת נפגע בסעיף 18 לחוק, והוא חל על כל נפגעי עבירה, לא, זאת אומרת אין פה דירוג בניגוד להרבה זכויות אחרות, זה חל על כל נפגעי עבירה. בפועל מעט מאוד שימוש בהצהרות נפגע, אנחנו גילינו את זה כשגם בעבודת הרקע שעשינו לפני תחילת המחקר, אנחנו מצאנו שיש הרבה מאוד חששות וחסמים, גם של פרקליטים, גם של עורכי דין שמייצגים נפגעי עבירה, גם חשש שבעצם נפגעי עבירה רק ייפלו שוב קורבן בתוך ההליך, למשל בגלל החקירה הנגדית, או בגלל שההליך הוא כזה שלא התחשבו בהצהרה שלהם. גם חשש של פרקליטים ואפילו של שופטים, מעצם הכנסת הרגשות, אנחנו לא רוצים רגשות בהליך בית המשפט, מי שמכיר קצת עבודות על משפט טיפולי יודע שהיום המערכת המשפטית עמוסה ברגשות שהיא לא יודעת מה לעשות איתן, ובעצם הצהרות נפגע מעמיס עוד ו... מייצר עומס רגשי בעצם על מקבלי החלטות, על שופטים וגם על פרקליטים. וגם כמובן יש את החשש לאורך כל השנים שהוא שמע מתחילת הדרך וגם בעולם, בארצות הברית יש ויכוחים גדולים נוקבים על החשש מפגיעות בזכויות נאשמים, כן, הזכות לשוויון. זאת אומרת, מה ייווצר הבדל בין נאשם שנפגע עבירה שלו יודע לדבר ולהציג את עצמו בצורה מצוינת, לבין נאשם שנפגע עבירה שלו לא רוצה, לא יכול, לא יודע איך להציג את עצמו בצורה נוקבת. אז מה אנחנו עשינו במחקר שלנו? המטרה היא למפות, לנתח ולהמשיג מה נפגעי עבירה כאשר הם בוחרים, כן? מה נפגעי עבירה בוחרים להכניס לתוך הזירה המשפטית, מתוך העולם שלהם, החוויה שלהם, הטראומה שלהם וכולי, מה הם בוחרים להכניס לתוך הזירה המשפטית ולספר בעצם לסוכני המשפט. החידוש הוא כמובן שאנחנו פועלות בתוך מתח, כלומר אנחנו גילינו פה שיש מתח, מצד אחד המון ידע על החשיבות של הכלי הזה עבור נפגעים, ומצד שני אנחנו גילינו שמעט מאוד משתמשים בכלי הזה.
אם כך, למה? זאת אומרת, לצלול יותר עמוק לתוך הכלי הזה ולברר מה באמת השימוש שלו, אולי נגלה שאין לו בכלל משמעות. כמובן שזה לא מה שגילינו באופן לא מפתיע. זה מחקר ראשון בישראל שנכנס לתוך התכנים של הצהרות נפגעי עבירה. אנחנו אספנו הצהרות נפגע דרך קולגות, עורכות דין, עורכי דין, ארגונים שמאוד עזרו לנו. אספנו 25 הצהרות נפגעי עבירה של עבירות משלל סוגים, עבירות מין, עבירות רכוש ואלימות ומשפחות של נרצחים ונרצחות. יש הרבה חולשות למדגם הזה כמובן, ואנחנו מתמודדות עם זה במאמר שאנחנו כותבות, וכמובן שהבידנו שכל ההצהרות הן כאלה שההליך בעניינן כבר הסתיים, כדי לא לזהם ולא לקלקל וכו'. אני רצה לממצאים ומצאנו 4 תמות עיקריות. מזל שהבאתי את הדפים. פה רואי יותר טוב? גם, ככה, לא כל כך. אני אצטט לכם. אז התמה הראשונה שמצאנו זה שהפגיעה עצמה היא אירוע משנה חיים. ומה שמעניין, כלומר זה ברור שהפגיעה היא אירוע משנה חיים, אבל מה שמעניין שזה חוצה עבירות, גם בעבירות רכוש ואלימות שלכאורה לפחות עולם המשפט מתייחס אליהן כעבירות קלות, האירוע הוא משנה חיים. תהום נפערה בחייהם, תהום שלא ניתן למלא, אומרת יהודית אלמנת רצח. פגיעות קשות מכל הסוגים, אורי כתב על זה הרבה, פיזית, כלכלית ונפשית, אני לא אקריא הכל, שינויים בשגרת החיים במארג המשפחתי, במערכות יחסים, למשל כותבת מרי, נפגעת עבירת אלימות, לא, עבירה לא מאוד קשה של אלימות, מאז האירוע אני משתדלת ללכת למקומות שבהם יש עוד נשים מבוגרות, אנחנו שומרות אחת על השנייה. כלומר, נשים וגם גברים, כן, מוצאים את עצמם, משנים את הרגלי החיים שלהם, לא הולכים לבד, לא נוסעים את תחבורה ציבורית, נבלים בנוכחות של אנשים שמזכירים להם בכל מיני דרכים. זה משנה חיים וזה הולך איתם לאורך הרבה זמן. הכאב מלווה את הנפגעים ללא הפסק לאורך זמן. למשל אומרת דבי, נפגעת עבירת מין, הסיוטים והחרדות שלי כנראה לא ייפסקו לעולם מאותו יום. אגב, כל השמות כמובן הם שמות בדויים. ורות אמו של נרצח שאומרת, מי שנמצא במאסר עולם, עד עולם, זה אנחנו, הוריו ואחיו של הנרצח. זאת אומרת, יש משהו בלתי פוסק מבחינה טמפורלית, הפגיעה היא כל הזמן והיא לא מפסיקה, היא ארוכת טווח. התמה השנייה שראינו וגם זה עלה בכל ההצהרות, זה בעצם ההליך הפלילי עצמו. שימו לב, זה בכלל לא דבר שהנפגעים התבקשו לדבר עליו, כן, בהצהרת הנפגע, ובכל זאת כמעט כל נפגעי עבירה דיברו על ההליך הפלילי. אני נלחמת להיוותר חזקה, אומרת שירלי אלמנת נרצח, מול מערכת משפטית עצומה בעולם שאינו מוכר לי. כן? תחושת בדידות ושוליות, למשל דורית אומרת שנפגעה בעבירת מין, באותו רגע היא מדברת על האימות המשטרתי, הרגשתי בדידות עצומה, חוסר אונים, אך בעיקר חוסר צדק משווע וזועק. תחושות אלה התעצמו בזמן האימות. קושי להבין החלטות בדבר הסדרי טיעון, כמעט כולם דיברו על זה, אבל מה זה? אני לא מבינה. מי שנכח אגב בכנס בזום שהיה בשבוע שעבר, גם על זה דובר שם, כן? שנפגעים אומרים כל הזמן, אבל אני לא מבינה, אנחנו לא מבינים, למה התקבל הסדר טיעון? ההסבר המשפטי הוא פשוט לא מספיק. הימשכות ההליכים, כן? יש מחיר לזה שההליכים נמשכים כל כך הרבה ולא מאפשרים לנפגעים להחלים. אבל פה ושם מצאנו גם התנסויות חיוביות, כלומר עצם ההליך, בעצם ההשתתפות ולו המעטה בהליך, יש בה גם חשיבות. למשל, יעקב שהוא חתן של נרצחת אומר, במציאות שנכפתה עלינו, כן? בתוך, הם קוראים לזה גיהנום ואסון וכל מיני ותהום וכו', הם אומרים, במציאות שנכפתה עלינו, אני שמח שהגענו לזמן הזה. זאת אומרת, יש חשיבות למשפט ויש חשיבות, הם מייחסים חשיבות לזה שהם שם. התמה השלישית שגם נראתה לנו מאוד מאוד חשובה, זה הניסיון של כל המגישים בכל 25 הצהרות הנפגע להיות יותר משם, שישמעו אותנו, שיראו אותנו, שידעו שאנחנו לא סתם מספר, אלא מי אנחנו או מי הנרצח במקרים של עבירות נצח. אז למשל, רות אמו של נרצח מתחילה את הדברים שלה בזה שהיא מראה תמונה קטנה ותמונה גדולה, והיא אומרת, זה הבן שלי, הגובה שלו הוא 1.70 מטר, היא אומרת את השם שלו וכו'. אני מרגישה שאני משתיקה אותו בעצם זה שאני לא אומרת את השם, וכך גם השמות של הנפגעים האחרים, אבל בכל זאת בחרנו לא להציג את השמות האמיתיים כדי לשמור על החיסיון שלהם. אז יש רצון להביא את האדם עצמו לתוך בית המשפט כדי שיכירו, כדי שידעו במי מדובר. דן נפגע עבירת מין, פגיעות מיניות שקרו לפני 20 שנה, מתאר בשני עמודים צפופים את כל מה שהראה, למרות שזה ממש לא דרוש, בגלל שהוא כבר הרבה אחרי ההרשעה הנאשם, כן? ובכל זאת הוא מתאר את זה, והוא גם אומר שם, חשוב לי להסביר את הרקע והשתלשלות העניינים, זה חשוב לו, רואים שזה חשוב לו כדי שיבינו אותו, כן? כדי שיכירו אותו קצת יותר.
ומשפחות נרצחים ונרצחות ממש משתמשים בהזדמנות הזו, בהצהרת הנפגע, כדי ליצור מצבה וירטואלית ליקיר שלהם, לבעל, לבן, להורה וכולי. למשל, מישל, אלמנת נרצח, אומרת, איך אפשר לשכוח את אהבתו האינסופית למשפחה ולזולת? איך אפשר לשכוח את צחוקו הרם והמתגלגל? איך אפשר לשכוח את אהבתו לנכדה? אני אעצור, אני בעצמי כל פעם מחדש, כן, זה מרגש. הם מוצאים לנכון להכניס את התמונה האישית של היקיר שלהם לתוך המשפט, כדי שיהיו עדים, כן? כדי שיהיו עדים לסיפור, למה שקרה ולמי שקרה, מי שהיה שם. והדבר האחרון שמצאנו שהיה חשוב הוא שגם נפגעי עבירה משתמשים בהצהרת נפגע ככלי להעברת מסר, לשאול שאלות, לבקש בקשות, זאת אומרת זה צינור ממש לתקשר, להעביר משהו עם ציפייה שגם יקרה משהו. אז למשל לעונש הולם, כן? אני מצפה לצדק, אני מצפה לעונש הולם, היו בחצי כמעט מהצהרות הנפגע, אבל מה שחשוב לי לציין שברבות מהן היו, וכמובן אין משמעות למספרים פה, אבל הרבה פעמים קושרים את התקווה לעונש הולם וצודק עם טיעונים תועלתניים, או כדי שלא יפגע באחרים, או כדי שהציבור ידע ויורתע, או אפילו אחת שאמרה חשוב לי שהוא ישתקם, כן? זאת אומרת, הטיעון התועלתני הרבה פעמים מעורבב יחד עם הטיעון הגמולני. למשל, ניקול, נפגעת עבירת מין, אמרה, אני כולי תקווה שהנאשם יבוא על עונשו כדי למנוע מקרים נוספים, כן? בקשות לפיצוי, אפרופו, כן, אפרופו מה שדובר פה קודם, שבני הזכיר, נפגעי עבירה שמדברים ספציפית על פיצוי, אחת מההצהרות ביקשה הרחקה מהנפגעת, זאת אומרת שירחיקו את הפוגע מהנפגעת, וארבע הצהרות התייחסו להסדרי טיעון שוב בחוסר הבנה. רובן אמרו, אנחנו, כן, אין ברירה, אנחנו חייבים לסמוך על דעתם של הפרקליטות, אבל עשו את זה כמי שכפען שד. כן, לא, שמחה לא הייתה שם. שירלי אלמנת נרצח אומרת, אני לא יכולה להתעלם מהתסכול של כל המשפחה מעסקת הטיעון שנסגרה עם הרוצח. למרות ההסברים המפורטים והפגישות שקיימו איתנו הפרקליטים, אנחנו עדיין לא מצליחים להבין את זה או להקל את זה. הלוואי והיה אפשר לשנות את זה וכן להרשיע אותו ברצח. זאת אומרת, הם מקבלים כי אין להם ברירה, הם מבינים שהפרקליטות הם אלה שמחליטים, אבל הם לא באמת מבינים את הסדר הטיעון. וחלק מההצהרות כללו מסר או לציבור בכללותו או לנאשמים או למשפחות הנאשמים, למשל אמא שפנתה להורים של הרוצחים, כן, ואמרה להם ככה, שאלה אותם שאלות נוקבות וכולי, ואפילו לנרצח, למשל קרין, אחותה של נרצחת, אומרת, אהובה שלנו, אנו מבקשים את סליחתך על שלא יכולנו למנוע את הפשע הנורא, אנו מבטיחים לנסות להתחזק ולחזק את אבא שכל כך דאגת לו ואהבת אותו. כן, זאת אומרת, יש מסרים לכל מיני כיוונים, וכמו שכבר אנחנו יודעים בעצם, המשפט הוא זירה, והצהרת הנפגע היא באמת שופר בתוך הזירה הזאת. מעולה, בסדר. אז סיכום, בסדר? זה הסיכום? סיכום והשלכות יהיה. אז קודם כל, הממצא הבולט ביותר שמצאנו עוד לפני שהתחלנו לנתח, זה כמה מעט הצהרות. כמה קשה היה למצוא הצהרות נפגע, כי הן פשוט כמעט לא קיימות, בגלל כל מיני סיבות ש... קצת זרקתי אותן, ככה, קצת הזכרתי בהתחלה. אלה שבכל זאת עושים שימוש בכלי הזה, מוצאים בו ממש שופר להשמעת קולם, בתהליך שבדרך כלל נחווה על ידם כמשתיק ומדיר. פה בהצהרת נפגע, זו ההזדמנות שלהם לדבר, זו ההזדמנות לקבל במה, ובאמת להישמע, ולהישמע בפני האנשים שקובעים בסוף, שזה חשוב. הממצאים מדגישים את החשיבות של הצהרת נפגע בכמה מישורים. קודם כל, שיקום תחושת השייכות. זאת אומרת, עצם זה שמקשיבים לי, אני כבר טיפה פחות בודדה בתהליך. שיקום תחושת המחוללות, היכולת, כן? אני יכולה טיפה להשפיע על ההליך, אפילו אם זה מעט. אמצעי ביטוי והשמעת קול אותנטי. זה לא כמו בחקירה נגדית, בחקירה הראשית וחקירה נגדית, שאז נשלטתי על ידי, כן, דיני הראיות והסנגור וכולי. פה אני חופשייה ואני חופשי לדבר בדרכים שלי, ואפשרות לפרט דברים הרבה מעבר למה שהחוק מאפשר. אוקיי, וההשלכות בסופו של דבר, קודם כל החששות שעולים בארצות הברית, אני אסיים אורי אם זה בסדר ואז, בסדר? כי אני רצה קדימה, משה. בסדר? שקף אחרון? מבקש דרישות ממנו, הוא המנטור וכן. אז רבים מהחששות שעולים בספרות ובפסיקה, כן, למשל בהתייחס לארצות הברית, לא נמצאים בישראל, אין חבר מושבעים, אין הוצאה להורג, כן, בישראל, וגם בכלל במבנה הוא אחר.
אם יהיה יותר שימוש בהצהרות נפגע, יהיה הרבה יותר אמון, וזה גם יכול להגביר את הדיווחים. כי כמו שראינו, גם בעבירות קלות יותר, נפגעי עבירה רוצים לדבר, רוצים להשמיע את קולם, זה יכול להעלות את היכולת. אתם רואים את כל השאר. כן, אורי. לא. רצית לשאול שאלה? לא, יש לי שתי שאלות. אחת, במה זה שונה תזכיר נפגע מתזכיר נפגע עבירת מין? כי אלה שני מושגים שונים, ואנחנו הרבה מאיתנו נכון. עוסקים בעבירות מין. נכון. במה זה שונה? אז תודה. 10 שניות? 10 שניות, מעולה. הרמת לי להנחתה, מעולה. אז תזכיר קורבן זה כלי ראייתי בעצם, שהוא לא זכות של נפגעי עבירה, אלא הוא כלי שנמצא בידם של השופטים בעצם, שיכולים לבקש, ואז מתמנה עובדת סוציאלית לפי חוק, שמכינה את התזכיר הזה, היא מראיינת את נפגע העבירה, וכותבת במילותיה דוח על נפגע העבירה. זה לא כלי מעצים, זה יכול להיות, ועושים את זה בפרקטיקה, אבל הצהרת נפגע היא זכות של נפגעי עבירה, הם יכולים לבחור אם הם משתמשים בה או לא, הם כותבים במילותיהם שלהם, וזה מוגש כזכות שלהם, לבית המשפט, בין אם השופט רוצה את זה ובין אם לאו. שאלה שנייה, 5 שניות נוספות, האם שופטים בכלל רואים וקוראים את ההצהרות שניתנות להם? שאלה מצוינת, אני זוכרת שדנה כתבה על זה פעם, אני כתבתי על זה בהקשר של ילדים ומצאתי כמעט ואין הצהרות נפגע שמצוטטות בגזרי דין, אז אנחנו לא יודעים אם הם רואים ורק לא מצטטים, אם הם רואים אבל לא קוראים ושמים את זה בתחתית הערמה, אם זה בכלל לא מוגש מלכתחילה כי הנפגעים לא רוצים, או אם זה לא מוגש מלכתחילה כי הפרקליטים אומרים להם אל תגישו כי יחקרו אתכם נגדית. מיעוט של המקרים, יש פירמידה כזו של סינון, גם אומרים להם אל תגישו, אם בכלל אומרים להם, גם הם לא, חלקם לא מגישים, גם אם הם מגישים לא בטוח שזה מגיע לשופט ברגע הנכון, וגם אם זה מגיע לשופט אנחנו לא יודעים אם הוא קרא אותו. תשימו לב איזה נושאים מרתקים מובאים לפנינו הבוקר, שכל אחד מהם זה לא הרצאת תד של רבע שעה, אלא היה צריך להיות נושא ליום אולי. תודה רבה לטלי ולרותי לוינשטיין. ההרצאה הבאה היא בידי עורך דין טלי אייזנברג ופרופסור דנה פוגאץ', והנושא שלה הוא, תקשיבו היטב, ממשפט נתניהו לנפגעות עבירת מין על חומרי חקירה, פרטיות נפגעים וראיות דיגיטליות. לא מרתק?